זה התפוחי האדמה הכי טעימים שיש, אבל ברצינות אני אומרת לכם, זה המתכון הכי טעים שיש, אימא'לה ואבאלה. מה שצריך זה לקחת חמש תפוחי אדמה, לקלף אותם, ולהתחיל לפרוס אותם לפרוסות, אנסטינים עם שקין משוננת, אבל איך שאתם אוהבים. אחר כך אני לוקחת מגבת, ומייבשת את התפוחי האדמה, מוציאה מהם את כל הנוזלים שלי, ומעבירה את התפוחי האדמה לתבנית. אני מטבלת במלח, אבקה של שום, אורגנו, קרקום, פלפל שחור, שמן זית, מים, דבש ומערבב את הכל ביחד מקפיצה שתפוחי האדמה שלי יהיו מלאים בתבלילים, שיהיו עטופים ככה הכל היטב כמו שצריך ואני אופה את זה בתנור ארבעים דקות, אני מוציאה אותם, תקשיבו, הם קריספיים בטירוף, אפשר לאכול את זה ככה, אבל השדרוג הגדול, אחרי שזה יוצא, אני מוסיפה פטרוזיליה מעל, ופרמיז'אן, אבל הרבה, ואם אין לך פרמיז'אן, אז דווקא של שום גם תעשית עבודה מעולה. מקפיצה עוד פעם, ויש לכם את התפוחי אדמה הכי טעימים שיש, ברצינות אני אומרת לכם,